הטוויטר של הרב לייטמן. עיקר הצרה היא שכאשר רואה איזה גילוי פעולה שלא קשורה, נופל ממדרגתו, כי חושב את עצמו לבעל הפעולה הזו, ושוכח במסבב כל הסיבות שהכל ממנו, ואין שום פועל אחר בעולם זולתו. הגם שעמד בה בבחינת ידיעה כללית, אך בעת הצורך לא ישלוט בידיעתו לייחד הכל לבורא ולהצדיק אותו. בעל הסולם, איגרת א'. לא ניתן לקבל את השגחת הבורא השלמה על העולם, שהרי אז יש לייחס אליו את כל הרוע שבעולם, אלא רק למקובלים, נפתחת להם השגחתו פרטית, גם בטוב וגם ברע. והם מקבלים את הבורא כפועל בכל הבריאה, בכל פעולה טובה ורעה, על פי בעל הסולם איגרת א'. במחשבה אחת הכל נוצר, עד ככלות הכל בגמר התיקון, אשר אותה המחשבה היחידה היא הפועלת את הכל, והיא עצם כל הפעולות, והיא מקבלת התכלית, והיא מהותה של היגיעה, והיא עצמה מציאות כל השלמות והשכר המקווה. תלמוד 10 ספירות, חלק א', הסתכלות פנימית, פרק א', עוד ח'. כל סוגי התורה, תורת הנגלה ותורת הנסתר, שייכים ללימוד אחד על גילוי הבורא. ההבדל הוא רק באור המגלה את הבורא, והוא תלוי בכוונת האדם. קל יותר להחזיק את הכוונה, את המטרה לגלות את הבורא, בעת לימוד חוכמת הקבלה, שהרי מדובר שם על כך בצורה גלויה. כאשר האדם מתחיל ללמוד את חוכמת הקבלה, הוא מתחיל להרגיש מהר מאוד שינוי במצבי הרוח, הופך להיות דרשן לא סובלני. זה תוצאה של ביטוי האיגו שלו, הדורש תיקון וגילוי של תפיסת הבורא בתוכו. כך מתחילה תקופת תיקון הרצון. האור העליון עובר מהבורא דרך כל חמשת העולמות, ובתלמוד מתוארים פעולותיו בשפת העולם שלנו. אולם אנחנו לא מבינים ולא מרגישים בתיאורים האלו את פעולות אור הבורא על דלת סוגי הרצון, א', ב', ג', ד', המתוארים בתלמוד כטבע הדומם, הצומח, החי והמדבר. חכמי התלמוד היו מקובלים גדולים, והצליחו לתאר את תיקון הנשמה הכללית במילים של העולם שלנו. אבל לנו קשה מאוד לתאר את התיקונים הרוחניים בשפת התלמוד, בשפת העולם התחתון ביותר. לכן אנחנו משתמשים בשפת הקבלה, שפת העולם העליון ביותר, כדי להצליח בתיקון. אנחנו צריכים לשמור על קשר העשירייה כהוויה. הוא אינו תלוי במצב הפיזי, אלא במצב הרוחני, בהרגשה שלנו. אסור להפסיק את המגע אפילו בעת התרחקות פיזית. האם יש לנו רצון אחד? כוונה אחת? מטרה אחת? אנחנו מממשים את ההבחנות הרוחניות יחד, בלב אחד. בכל בוקר, אנחנו מתאחדים, ולאחר מכן אנחנו צריכים להשתדל לשמור על האיחוד הזה לכל אורך היום. יוצא שדווקא היום
הוא שמהווה את המקום ואת הזמן של העבודה הרוחנית שלנו, שהמרחק בינינו לא ישבור את העשירייה. המאמצים שלנו מעוררים אור מקיף עד שהבורא מתגלה בינינו. מלבד האהבה צריך להרגיש דאגה, אולם לא לעצמו, אלא מתוך פחד לאבד את האהבה תחת לחץ ההפרעות. ורק אם ישנה אהבה ודאגה לשמור עליה, כשחושבים רק על הבורא, מורגשת השלמות.